יש לנו גם שמן, יש לנו גם שמן של דקלים, לא? מה זה שם? קוקוס, שמן קוקוס יש לנו. וזה שמן זית. אוקיי, וזה שמן זית טהור. ושמנו את ה-natural yeast ב-12, וממש יש פה הכל בסלט הזה, קרנברי, חסה, עגבניות, בצל מתוק, מלפפון. רק זיתים ישראלים אין, אבל יהיה בעתיד. כן, זה עגבניות מאוד טעימות. כן. סלט אלוהי, תוצרת עימי, היקרה.